מחצית השקל. עוד מטפורים. מחצית, אמרו, פעם ראיתי באחד הספרים, כותב מחצית, מם, חת, צדק, יוד, תף. שימו לב, באמצע מה נמצא? מם, חת, ובסוף מה יש? יוד, תף. מה יש באמצע? צדיק, צדקה. שימו לב, מי קרוב לצדקה? איזה אותיות? חי, חת, יוד. מי שקרוב לצדקה, חי. שימו לב, מי רחוק מהצדקה? מם, תף. מה זה? מת. מי שקרוב לצדקה, חי. מחצית. מם, תף. מם בהתחלה, תף בסוף. רחוק מהצדיק, הצדיק באמצע, מת. מי קרוב לצדיק? חת ויוד. חי. וצדקה תציל ממוות, זו לא בדיחה. והגמרא מספרת, הרבי עקיבא, שהבת שלו הייתה צריכה להתחתן, ואמרו לה חוזים הכוכבים ביום החתונה של הבת שלך היא מתה. רבותי, יום החתונה של הבת של רבי עקיבא, רבי עקיבא רועד, מה יהיה עם הבת שלו? מה יהיה איתה? והנה רבותיי, עובר לו הלילה, ורבי עקיבא בא בבוקר מיד לראות אם הבת שלו חיה. הוא דופק בדלת, פותחת לו את הדלת, את חיה ביתי? מה קרה בה? אמר לה רק שנייה, הוא התקרב שם, ראה את הסיכה שלה בתוך החור שבקיר, כאן בזמנם לא היה להם יותר מדי ארונות, היה חורים בקירות ושם היו שמים דברים, הוא משך את הסיכה שהיא שמה בקיר, והוא רואה שהסיכה הייתה נעוצה בראשו של נחש. אמר לה, זה היה צריך להרוג אותה. אותך, ביתי, תספרי לי היטב, עד הפרט האחרון, מה עשית אתמול בלילה? אמר לו, אבא, אני אגיד לך את האמת, היה חתונה שלי אתמול, ראיתי עני אחד נכנס ואף אחד לא התייחס אליו. הוא היה כל כך רעב, לקחתי את המנה שלי ונתתי לו לאכול. אמר לה, תדעי לך אותו, עני הציל אותך ממוות. זאת אומרת שהכוכבים אמרו את שלהם, אבל גם הצדקה אמרה את שלה.